איך הזמן הוא טס, זה לא נתפס שאני הבא מקיץ מן הילדות אל המציאות שאני חי בה. זוכר איך אחרי 3 נגמר האוויר, אמרתי חכי, אמרתי תראה, קצת יגדלו ותבין. פתאום הם 6, עוד רגע 7, וכמה שהם מדהימים, אבל הלחץ גדל, בנר לא מגדל, הלב יש 2 חדרים, והמצפון עובד גם שבתות וחגים. אתם השנה כבר שנים, אני עד שבוי בפחדים אני לא אספיק להגיע לשמור נציל הושיע, לספוג במקום הבדקניה, אוי כמה הלב הוא פגיע. אני מתפלל על ילדים שלי שלא יחשו את הצריטות שלי, שיחבקו אחד את השני, אמן שתהיו בריאים תמיד. אני מתפלל על ילדים שלי שלא ירשו את הצריטות שלי, שיחבקו אחד את השני, אמן שתהיו בריאים תמיד. רוצה להיות שם בשבילם בדיוק כמו שהבטחתי, לשבת בסופו של יום, לדעת שהצלחתי. בינתיים סופי ניצחונות קטנים, מבסוט שלא ברחתי. לשירותים או למחשב פשוט עצרתי והקשבתי לסיפורים על ציפורים, למחשבות, לציורים, לחלומות שיום אחד יגשימו, לגיבורים, לנסיכות עם העיניים השותקות. יש ים סודות, הם באמת תקשיבו. אני מתפלל על ילדים שלי שלא ירשו את הסריטות שלי, שיחבקו אחד את השני, אמן שתהיו בריאים תמיד. אמן אמן אמן. על הילדים שלי שלא ירשו את הסריטות שלי, שיחבקו אחד את השני, אמן שתהיו בריאים תמיד. אמן אמן אמן. על הילדים שלי שלא ירשו את הסריטות שלי, שיחבקו אחד את השני, אמן שתהיו בריאים תמיד. על הילדים שלי שלא ירשו את הסריטות שלי, שיחבקו אחד את השני, אמן שתהיו בריאים תמיד. עומד בית בנים ביציע, צופה מהצד מריה, גם בתום גם ברקיע, עוזב את הכל ומגיע. אני מתפלל על ילדים שלי שלא ירשו את הסריטות שלי, שיחבקו אחד את השני, אמן שתהיו בריאים תמיד. Thank you, thank you. That was incredible. That was good. But we know, give me the D. Am Yisrael Chai, Am Yisrael